כמובן. שמחה, בוקר טוב. בוקר טוב. אולי לקרוא לך יותר נכון עצב, אבל... לא, לא, סליחה, אדוני. תגיד לי, אדוני, אתה סליחה. יודע איך קוראים לו? אדוני. אתה יודע מה אדוני, השם שלו? אדוני, סליחה. מה אני... השם שלו? אדוני. מה השם שלו? אדוני, תגיד אדוני, לי. אדוני. אתה יודע מה, מי זה? אדוני. מי זה? אינני יודע מי כבודו. יש, לא שאלת. יש הרבה שנרשמו לדבר, אתה התפרצת לדבריי. אני אדבר מתי שאני רוצה. למה סליחה, למה? אנחנו מוציאים את הישיבה להפסקה, תודה. תודה רבה לך. אני לא כלב שמירה פה של אף אחד, אני בא לשרת אותו ואותך וכולם פה. אני חושב שאנשי משמר הכנסת ואנשי כוח הסדרנים וכל ה... בכלל אנשי ועובדי הכנסת לא אמורים לספוג שום ביזוי, השפלה או אלימות על ההתנהלות שלהם. התפקיד שלהם, סליחה אדוני, התפקיד שלהם הוא לשמור על הסדר בחדר. יש רשימת דוברים. אני מרגיש, כך איני רואה, שיש פה אנשים שבאו כדי לייצר מאומה ולא לדבר. אנחנו עוד לא פתחנו את הישיבה, ויש פה משפחות, כולל משפחות חטופים, שמעוניינות לדבר, ואני אעשה הכל כדי שהם יקבלו את הזכות שלהם לדבר. מי שיפריע, מי שיתפרץ, ובוודאי בוודאי מי שינהג בבוטות או באלימות כלפי הסדרנים או עובדי הכנסת, אני מבקש ממכם, אפילו בלי שאני קורא אותו לסדר, להוציא אותו. זה לא, זה לא, זה לא, לא דבר, לא דבר, לא דבר שאני עובר עליו בשתיקה. תודה רבה. איש נועם. רשימה פה, תודה. אז כמו שאמרתי, אנחנו בנושא הצעת חוק לתיקון ולהארכת תוקפן של תקנות שעת חירום, והחוק הזה הוא עוסק בשאלה כיצד מתמודדת מדינת ישראל ומחזיקה את מחבלי הנוח'בה ועצורי התמרון. נמצאים איתנו בועז מירן, איפה הוא? פה. כן, בבקשה. אני בועז, אח של עומרי מירן, נחטף מנחל עוז, מול עיני אשתו ושתי בנותיו הקטנות. אנחנו בימים האלה שוב באיזשהו גל של עסקה, כן עסקה, לא עסקה. כמו שאני רואה את העסקה, עסקה מופקרת מבחינתי, שלא יכולה לעבור. אני רואה את ראש הממשלה שמתכוון ללכת לעסקה, וזה מטריד אותי. כמו בתנאים שהוא מציב, אני לא רואה איך עסקה, אם הוא יעמוד עליהם, איך עסקה יכולה להתבצע. זאת אומרת, נוכחות ישראל לא יכולה לצאת. חיזוק הבאת מהבית. סליחה, אני מבקש... הבאת חיזוק מהבית. אני מבקש סדרנים, נא להוציא. הבאת חיזוק מהבית. לא מפריעים אצלנו למשפחות חטופים. נא להוציא אותו, והוא לא יכול לחזור לחדר. פורום תקווה שמממן אותם. נא להוציא אותו, סדרנים. בבקשה. אף אחד לא יוציא אותו. אדוני, אתה תיאלץ לצאת. אני לא אצא. סליחה, אתה לא תפריע למשפחת חטופים לדבר אצלי בחדר. אני לא אצא. סדרנים, נא להוציא אותו. אנחנו מוציאים את הישיבה להפסקה. סדרנים, תקראו לי כשהוא לא בחדר. תודה.